כולם פה? סבא, מה קורה פה? זד, למה הכוונה בפולש? זד הסתכל על האנשים שנכנסו אל החדר, מבטיהם מלאי פחד ובלבול. קולות האזעקה בינתיים פסקו, והיחידים שהיו מחוץ לחדר הבטוח היו אנשי האבטחה. נראה שמישהו עלה על הסיפון, אמר זד, בטון שמנסה להרגיע את שאר הנוסעים. כמו שאמרתי, אנשי האבטחה הולכים לחפש את הפולש הזה ולטפל בו. מבין כל הנוסעים המבולבלים, עיניו של זד נחו על 3 ספציפיים. אלף, האדם המבוגר ביותר בסיפון, מלבדו כמובן, ושני הנערים ג'וזף וצ'אק. המבטים של כולם היו מודאגים, אבל כשהם שמעו את דבריו של זד, הם החלו להירגע. מעט מאוד יצא לאנשי הספינה להיכנס אל החדר הבטוח, ולכן ברגע שהם נרגעו, הם החלו להסתכל סביבם, לראות מה יש שם. נראה שהמהנדסים של הספינה, או אולי האנשים ששיפצו אותה במשך השנים, חששו משהייה ממושכת בחדר הבטוח, כי היה שם מטבח ומחסן מזון די גדול. החדר עצמו היה רחב ידיים ונועד להחזיק את כל תושבי הספינה. נראה שאנשי הספינה החלו להירגע, ולהתפזר ברחבי החדר, לראות מה עוד יש בו מלבד מטבח. זד הסתכל לצידה, וראה ארון ספרים גדול, שהתפרס לאורך אחד הקירות. יכול להיות שזה לצורך חיסכון בחשמל, או שהשכלולים לספינה שכללו אמצעי בידור טכנולוגיים לא התמקדו בחדר הבטוח. בכל מקרה, איש מבני הספינה לא ראה יותר מדי ספרים כל חייו. טוב, כולם חוץ מאחד. ליד ארון הספרים הגבוה, זד הבחין בסולם גדול, שנראה שהוא נועד לקחת ספרים מהמדפים הגבוהים. גלגלי השיניים במוחו של זד התחילו להסתובב, והוא כבר התחיל לחשוב על השלב הבא בתוכנית. השלבים הראשונים התנהלו ללא כל בעיה. שלב 1. השג לעצמך אדם שיבטח בך ויוכל לעזור להשיג את אמונם של אנשים אחרים. בשביל זה היה לו את ג'וזף. יחד איתו הם הגיעו לספינה לפני כמה שנים. שלב שני. ודא שמקומך בהיררכיה השלטונית יהיה גבוה ככל האפשר. זה לא היה מסובך בכלל. אחרי מעט שנות ידידות עם אלף, הוא למד שזו מסורת בקרב אנשי הספינה לתת את האחריות לאנשים המבוגרים ביותר. עבור רוב הנושאים, אלף הוא הבחירה המתאימה לזה, אבל אלף לא מעוניין בסמכות הזו, ובהזדמנות הראשונה הוא שאל את זד אם זה יהיה אפשרי שהוא ייקח את זה. כמובן, זד היה האדם המבוגר ביותר בספינה, אבל השאר לא ידעו זאת. שלב שלישי. ודא שאיש מאנשי הספינה לא מודע לעובדה שהספינה מוסתרת מעיני אנשים זרים. זה היה, באופן מפתיע ביותר, קל מאוד. מסתבר שבמשך השנים הראשונות, מאז שהספינה התחילה במסעה, היו עליה לא מעט אנשים בעלי ידע טכנולוגי רב, שתפקידם היה לתקן את הספינה וכן לשפץ אותה. עם השנים והתפתחות הדורות, הם העבירו את הידע על כך הלאה, והספינה השתכללה רבות. היא שונה מאוד מהספינה הקודמת עליה היה זד, יחד עם ג'וזף, שאז היה ילד קטן, ועוד יותר מהספינה הראשונה עליה הוא היה, לפני שנים רבות כל כך. ואחד השכלולים האלה היה האפשרות להפוך את חלונות הספינה למסכים דיגיטליים שמראים דברים שונים. אם כן, כל מה שזד היה צריך הוא לוודא שכל חלונות הספינה יראו נוף של כוכבי הלילה, וכך איש מבני הספינה לא יראו את גוש הסלע הענקי שבתוכו הספינה נחה ומסתיר אותה מעיניה של הספינה שעוקבת אחריהם. והשלב הרביעי, לחכות שהוא יגיע. זה השלב בו הוא היה עד עתה, והנה, סוף סוף, הוא הגיע. לזד לא היה מושג מה קרה בינתיים עם סטייסי, תומאס או ג'ייק. הוא זכר שלפני שנים הוא נפגש במקרה עם סטייסי, ואמר לה את היעד שלו. הוא הסיק שהוא חיפש את 3 האחרים. יכול להיות שהוא כבר הרג אותם לפני שהוא הגיע אליו. אבל למען האמת, לא ממש היה לזד אכפת. השלבים הבאים בתוכנית שלו הן כאלה. להיפטר ממנו. להביא את ג'וזף למקום אליו הספינה נוסעת. להפוך את ג'וזף להיות כמוהו. זו הייתה התוכנית עליה זד חשב לפני שנים כל כך רבות. כמה הוא המתין לכך. הוא לא היה יכול לעצור את עצמו מלהתרגש. אבל הוא התנשם עמוקות, וניסה שלא להסגיר את הרגשות שלו בפני שאר הנוסעים. עליו להיראות מופתע כמוהם, אבל גם מעט רגוע יותר, שירגישו שהכל בשליטה. הוא הכניס את ידו אל כיסו, ווידא שמשקפי הקריאה שלו לא מבצבצות החוצה. הוא שקל לשבור אותם, אבל חשב על זה שזה לא ישנה יותר מדי. לאחר שהוא וידא שאיש לא שם לב שמשקפי הקריאה שלו בכיסו, הוא התחיל לצעוד לכיוון הסולם ועלה בו. סבא? שאל ג'וזף, בעוד הוא וצ'אק מסתכלים עליו בבלבול. זה ייקח זמן עד שאנשי האבטחה יטפלו בפולש, אמר באיטיות, מקפיד להתנשם עמוקות כדי להראות עד כמה קשה לו לעלות על הסולם. חשבתי, אולי בינתיים נקרא משהו, מה דעתכם? אני אף פעם לא קראתי ספר, אמר צ'אק. הרבה מאוד שנים לא ראיתי ספר, אמר אלף בקול נוגה.
זד, אתה בטוח שזה בסדר שאתה תטפס על הסולם? אל תדאג לי, אמר זד בהנחה. אני עדיין לא כזה זקן. הוא חייך אל אלף, וזה החזיר לו מבט נעים. זד ניגש אל ספר כלשהו, אפילו לא קרא את הכתוב על הכריכה שלו, והוציא אותו מהארון. זה אחד הספרים האהובים עליי, שיקר. נראה לי אוי, אני לא מאמין. מה קרה? שאל ג'וזף, מבטו מודאג. אני חושב ששכחתי את משקפי הקריאה שלי בחדר שלי, אמר. אני לא אוכל להקריא לכם ספר בלי משקפי הקריאה שלי. מבטיהם של הנערים נפלו. אולי אתה יכול לספר לנו, סבא? שאל צ'אק את אלף. זד התקשה להאמין לעובדה שנערים בגיל כזה מבוגר יצטרכו שמישהו יקריא להם סיפור. נראה שהחוויה מושכת אותם. אבל עליו למשוך את כיוון השיחה, אם הוא רוצה להגיע לתוצאה הרצויה. דווקא ציפיתי שאני אספר לכם, אמר. תשמעו, כשזד מספר סיפורים, הוא עושה את זה ממש טוב, אמר אלף. אני ממש חושב שכדאי יהיה שהוא יספר. מה אתה אומר, אלף? תוכל לקפוץ לחדר שלי ולהביא לי את המשקפיים? שאל זד. אני אעשה את זה, אמר ג'וזף. לא, זה בסדר, אמר אלף, והניח את ידו על כתפו של הנער. אני עדיין לא כזה זקן, ממש כמו סבא שלך. אבל מה אמא? התחיל צ'אק. אוי, אנשי ההבטחה יטפלו בפולש, אמר זד. בואו, תעזרו לי לרדת, יש לי קצת סחרחורת. אני בא, קרא ג'וזף, בעוד הוא וידידו ניגשים אל זד לעזור לו לרדת מהסולם. זד הפנה את מבטו תוך כדי לעבר אלף, שיצא מהחדר תוך כדי שהוא מנופף את ידו לשלום. ובכך, התוכנית שלו יוצאת לפועל. במשך השנים הרבות, זד שם לב שמבנה הגוף שלו השתנה. כשהוא פגש את סטייסי לפני זמן רב, גם היא נראתה שונה לחלוטין. מסתבר שזו תופעת לוואי של המצב שלהם. הוא לא הבין את זה, אבל הוא היה יכול לנצל את זה. הוא לא ידע איך זד נראה, אבל הוא כן ידע שהוא אדם מבוגר. אם הספינה נמצאת במצב חירום, ועל כל הנוסעים להסתתר בחדר הבטוח, האדם הזקן שמסתובב במסדרונות הספינה יכול להיות רק אדם אחד, זד בעצמו. הוא בנה על זה שהפולש יחשוב כך, ולא יעשס לפני שיהרוג אותו. לאחר מכן הוא יעזוב את הספינה, וזד יוכל לעשות מה שהוא רוצה בלי לחשוש לחייו. הנערים עזרו לזד להתיישב על ספה שהייתה ליד ארון הספרים, והוא הניח את הספר שהוריד על ברכיו. הם המתינו זמן מה בשקט. זד ניסה לחשב כמה זמן ייקח לאלף להתקרב אל הפתח דרכו הפולש נכנס לספינה, כדי לוודא שכשהוא יפתח את פיו לדבר, זה בדיוק בזמן הנכון. עליהם למצוא את הגופה של אלף, אבל לעשות זאת אחרי שהפולש כבר עזב את הספינה. כשהוא חשב שהזמן המתאים הגיע, הוא פנה אל הנערים. תגידו, אלף לא היה צריך לחזור כבר? הנערים הסתכלו זה על זה במבט מבולבל. לא יודע, אתה חושב? שאל צ'אק. יכול להיות, אמר ג'וזף. בואו, אמר זד ונעמד. הספר נפל מברכיו על הרצפה ונפתח. הדפים התקמטו והכריכה מעט פלטה, אבל האמת הייתה שזד כמעט ושכח מהקיום של הספר הזה. נלך לחפש אותו. כמה אפשר לחכות לזוג משקפיים, הוא חייך אל הנערים ואלה החזירו לו חיוך, והשלושה יצאו מהחדר הבטוח. תודה רבה שהאזנתם לכרוניקת טריאל. סדר ההאזנה לכרוניקת טריאל תלוי לבחירת המאזינים. תוכלו להמשיך לצפות בכל קטע שאתם רוצים. בתיאור הסרטון תוכלו למצוא קישורים לדמויות שמומלץ להתחיל אותם אחרי שראיתם את הקטע הזה. כדי להציע דמויות חדשות לפרסום, הגיבו לתגובה הנעוצה בסרטון. ואל תשכחו לעשות לייק, לשתף ולהגיב לסרטון.